מה יעשה אדם רוחני שמוטרד בשאלות רוחניות עליונות, לומד, מתעמק, ובמקביל הוא שקוע בחטאים נמוכים? האם הוא הולך בדרך לא נכונה? נס, נס, הגומל, סעודת הודיה. אם כן, מה יעשה? האם יחדל מהדברים העליונים שהוא לומד? לומד דברים עמוקים של הרב קוק, ובמקביל מסתכל בטלפון הסלולרי או במחשב של הישיבה התועבה, לא בישיבה הזאת, ישיבה אחרת. זה פלא, כל כך הרבה דברים יש בישיבות אחרות, משהו מופלא. אז אולי אני צבוע, אני לא בסדר, אני עסוק בדברים עליונים, אולי במקום ללמוד אורות התשובה אני צריך ללמוד שערי תשובה ולעשות תשובה, לשנות כיוון. תשובה זה וזה לא נכון. מי שהוא בעל מחשבות עליונות מתעניין בנושאים עליונים, זה נקודת הכוח שיש לו, שהוא מתעניין בדברים אמוניים, למה השם ברא את העולם, מי השם, למה יש מצוות, מה תפקידו של אדם בעולם, מה זה טוב, מה זה רע, זה מה שמטריד אותו, וזה נקודת הכוח שלו. אז הוא לא צריך להזניח את נקודת הכוח שלו. בתיקון המעשי אין לו שם כוח. יכול לקרוא ספרי הלכה, מותר אסור, זה לא מזיז אותו. הוא יכול לקרוא ספר שערי תשובה, זה לא פועל עליו. לא שם נקודת הכוח. כל אדם יש לו נקודת כוח. כמו שאמר ארכימדס, תנו לי נקודת משען ואני מרים את כל כדור הארץ. נקודת משען, מקל, כדור הארץ, פה קצר, פה ארוך, מרים. הקדוש ברוך הוא מסדר לכל אחד נקודה חזקה וגם נקודה חלשה. נקודה חלשה זה הפתח לכל העבירות שלו. שעל זה נאמר, כל שיירת חטאו קודמת לחוכמתו. והיה צריך לומר, כל שיראתו של חטא, לא, זה חטאו, זה נקודת החולשה. איך אומרים? שוב אצל היוונים, עקב אכילס. אכילס, כשהוא נולד, אמו התבילה אותו בתמיסה שיוצרת אי חדירות לחיצים, אבל החזיקה אותו בעקב. אז בתו מקום הוא חדיר לחיצים, ובאמת מישהו כיוון וככה הרג אותו.
אז יש לאדם נקודת חולשה, או כמה, ועל זה הוא צריך להילחם, אבל זה לא הנושא שלנו. למה יש לו נקודת חולשה דווקא בזה? אנחנו לא יודעים. זה סודות של נשמות. יש לו גם נקודה של כוח. שוב, סודות של נשמות. כמו בדורות האחרונים, נקודות הכוח, הנקודה החזקה, זה הלאומיות. זה ארץ ישראל, זה שיבת ציון, זה בניית הארץ, זה הצבא. זה נקודת הכוח. וצריך לבנות על יסוד נקודת הכוח. ולכן, מי שנקודת הכוח שלו זה לימוד אמונה וענייני אמונה, הוא לא צריך להזניח את זה. זה באורות התשובה י' י' ב'. כידוע, פרק י' נתיבות תשובה פרטיות. כלומר, בעיות שאינן משותפות לכולם. נתיבים שונים. יש דרך, דרך הרבים, 60 ריבו, ונתיב. נתיב צר. אחד נתיב כזה, אחד נתיב כזה. אז יש אדם שהוא מעשי. הוא לומד הלכות, הוא לומד ספרי מוסר מעשיים, ומשם הוא יונק כוח. אבל הוא לא מתעסק בשאלות מופשטות. יש שיעור על שאלות מופשטות. הוא ירדם. כמו מה שנקרא בקהילה בלבטים. הרב ייתן שיעור על נושא מופשט. האם התוארים של הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לתאר את הקדוש ברוך הוא בתוארים? אז האם זה תוארים של שלילה או תוארים של פעולה? כולם נרדמו. הם לא יודעים על מה הוא מדבר, זה לא מעניין אותם. אבל בשביל שאלה כבדה, בדעת השם. אז יש אדם מעשי, ומשם הוא יונק כוחות, אבל זה חיסרון שהוא לא עוסק בדברים עליונים. נכון, זה חיסרון. אבל החיסרון הזה, אומר הרב ז"ל, לא מציק לו, לא גורם לו עצב. אבל יש אדם שנקודת הכוח שלו היא עניינים רוחניים. ואם יש לו עבירות, יש לו עיצבון, זה מציק לו. אז קודם כל יש לו פסקה באותו פרק על אדם שעוסק בדברים עליונים והוא מפקיר דברים מעשיים, ואז האישיות שלו נהרסת לגמרי. למה? כי הוא לא סידר נקודת מגע. צינור, מעבר, בין הדברים העליונים שהוא לומד ובין הדברים המעשיים. הוא לא אומר להפסיק ללמוד דברים עליונים, אבל לסדר נקודת מגע, שזה ישפיע על החיים המעשיים. אצל הגויים, אנחנו לא מבינים איך היו פילוסופים. שעסקו בדברים כל כך נשגבים ועליונים, והם היו כאלה מושחתים. אנחנו לא מצליחים להלום את זה. יש אפילו אומרים שבספר איוב, אליפז, שמתווכח עם איוב, מחשבות עליונות, זה אליפז בנו של עשיו, שהלך להרוג את יעקב אבינו, ולא הרג אותו כי הוא נתן לו כל כספו. אותו בן אדם הוא רוצח ואותו בן אדם
עוסק בפילוסופיה עליונה? כן, מה הבעיה? אצל הגויים יש דברים כאלה. יש בדורות האחרונים פילוסופים, ואחד הוא לא נשוי, ואחד הוא חיים אישה בלי נישואין, ואחד הוא חיים גבר. זה לא, אתה לא מבין את זה. הפילוסוף רוסו, הוא כתב ספר על חינוך, מאחד הספרים המופלאים שנכתבו. אבל את הבת שלו, כמובן בלי נישואין, הוא זרק מן הבית לאימוץ. אני לא מבין. מה זה צריך להיות? לא, זה לא קשור. הוא היה טפיל, חי אצל עשירים, שהיו להם ארמונות, חי על חשבונם, כי הוא דיבר מעניין, פלסף צרפתי. החלטה, לא שילם חובות, ואמר, אני לא צריך לשלם, הוא לא צריך לשלם. לא שילם מיסים, וזה מושחת. יום אחד הוא ראה לשונית עם יהלומים, גנב. מצאו את זה בחדרו. הוא אמר, זה לא אני, זה המשרתת. אמרה, משרתת לא. נו, מילה של הפילוסוף ומילה של המשרתת. זרקו את המשרתת. היא אמרה, לא, אני לא מקנה בך. אמנם אתה פילוסוף ואני משרתת, אבל אתה מנוול ואני לא. ואיפה יודעים את זה? הוא כתב! והוא לא מתבייש לכתוב את זה. והוא אומר, אם דברים שאני כותב על עצמי, זה מפריע לכם? יש גרועים ממני. זה נכון שיש גרועים ממנו, אבל זה תירוץ? מה זה, אתה... תלמיד יגנוב ארנק של השני, אבל למה אתה גונב את הארנק? היטלר יותר גרוע ממני. זה תשובה זה? אנחנו לא מבינים. אבל ככה זה שם. הראש זה מדינה אחת, הגוף זה מדינה אחרת. הרב אומר, לא נכון, לא נכון. שמונה פרקים לרמב״ם, הנפש אחת. לכן האדם הזה, שלומד דברים עליונים, הוא צריך לסדר, זה לא בפסקה י' ד', זה בפסקה לפני כן, פרוסדור, וגם בפסקה י' ד'. הוא צריך, בפסקה י' ד', הוא אומר, צריך להעצים את הלימודים הרוחניים, עד שישפיעו על המעשה. אבל אני לומד דברים רוחניים. עוד, עוד, עוד. משל למה הדבר דומה? הקטר לא מצליח לסחוב את הרכבת. היא כבדה מדי. הגלגלים מחליקים במקום. אז מה אתה עושה? עוד פחם, עוד פחם הקטר, עוד יותר חזק, עוד יותר חזק. ובסוף הקטר מצליח להזיז את הרכבת. צריך להוסיף אנרגיה בקטר. ולא לומר, תראה, הקטר הזה, הוא לא מושך את הרכבת, אז צריך משהו אחר. נזרוק את הקטר, במקום זה, מה במקום זה? מה במקום זה? אין לך משהו אחר. בתחנה בבאר שבע, עמד הקטר ומספרו 70,414. כי תור קטר תשן, כי תור קטר תשוש, עמד בתחנה ואלה אשן. ואז הקטר נשק וכולו. מי שגר בבאר שבע, אפשר לראות את הקטר הזה, 477, במוזיאון הרכבות. אז הקטר התאמץ, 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 וצ'יקי צ'יקי צ'יק, הקטר נשף, וכשהגיע דפק דפק, ואז הפסים זה לזה, אמרו, 70,414 זה הוא. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אז צריך להוסיף
עוד לימוד רוחני, עוד לימוד רוחני, עוד לימוד רוחני, ולסדר צינור, שזה גם ישפיע על המעשי. אבל לא להפקיר את הלימוד הרוחני, כי זה הכוח שיש לו. למה אחד יש לו כוח מעשי? למה אחד כוח רוחני? אנחנו לא יודעים. זה סודות של נשמות. ואחד יש לו כוח רגשי, ואחד יש לו כוח שכלי, ואחד יש לו כוח דמיוני. אנחנו לא יודעים. היה אחד ששכחתי שמו כמובן, בקריית שמונה, פרופסור לפסיכולוגיה, אמר, אז היו בעיות, היו הפגזות, אנשים היו במקלטים, יומם ולילה, השתגעו לגמרי. אבל החזיקו מעמד. אז הוא אמר, יש שש שיטות. ראשי תיבות באנגלית, basic PH, belief, affectivity, social, intelligence, no. imagination, C, cognition, PH, physics. כלומר, בעברית, גשר אחד, גוף, פעילות גופנית, ספורט, שכל, להתעמק, לחשוב, מפגיזים, אז מה יש? רגש, להתרגש וזה וזה. א', אמונה, מאמין שזה מהשם. ח', חברתי, ידידים וחברים. ד', דמיון, מדמיין, יהיה בסדר. שש שיטות. וזה תלוי בבן אדם. יש גם חוברת לילדים, זה תלוי בילדים. יש ילד כך, יש ילד כך. איך קראו לפרופסור הזה? אודי? מולי להט. מולי להט. מולי להט. הוא לא המציא את זה יש מאין. כבר באמריקה היה דבר כזה. אבל הוא מאוד מאוד פיתח. אז אתה רואה. אחד נקודת הכוח שלו זה השכל. אחד זה נקודת הדמיון. וכן הלאה. פה האדם הזה זה הנקודה החזקה שלו. וגם בדור הזה, הדור הזה, הנקודה החזקה שלו, זה לא ההלכה, זה האמונה בשם, אז צריך להגדיל את האמונה, להגדיל, להגדיל, אבל לסדר צינור. כלומר, לשים עוד יותר פחם בקטר, עוד יותר פחם, אבל לחבר את הקטר לרכבת, כדי שהקטר ירוץ לבד בפסים, כן? מה לגבי ההדרכה לעבוד בלימוד גמרא, כאילו שהרוב הזמן ללמוד גמרא ולימוד אמונה? זה נכון שבגמרא יש הכל. אז אם ככה, למה הרמב״ם כתב מורה נבוכים? ולמה רבי יהודה הלוי כתב ספר הכוזרי? ולמה חובות הלבבות כתב, ולמה, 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 ולמה? כי זה לא מסודר בגמרא. גם הלכה היא לא מסודרת. אלא זה חי. עוברים מנושא לנושא. אז הרמב״ם כתב משנה תורה. אז אני צריך גם לכתוב מסודר, שיטתי, ענייני מוסר, ענייני אמונה, כי הם לא כתובים בצורה מסודרת. אפילו מנורת המאור, שזה בנוי הכל על גמרות, אבל הוא סידר אותם, נושאים נושאים. כלומר, אם אתה גאון, אתה לא צריך כל הספרים. הכל יש בגמרא, עובדה שהמהר"ל. הכל בנוי על גמרות ועל מדרשים. כן, אבל אתה עוד לא המהר"ל לראות כל זה בגמרות. אבל תיאורטית, אפשר היה למצוא הכל בגמרא. אבל זה לא מסודר, לכן גדולי עולם כתבו ספרי אמונה, ספרי מוסר, ספרי הלכה. רוב הזמן, זה שאלה אחרת.
רוב הזמן גמרא, מיעוט הזמן אמונה. כיחס, זה בתוספת אחרות התשובה, איך זה נקרא? מה? תוספות התשובה. כיחס המוח לגוף. המוח, כמה הוא שוקל? 2 קילו. והגוף כמה הוא שוקל? 70 קילו. אז אבל הכמות יש לגוף, אבל האיכות יש למוח. אז לא אמרנו ללמוד אמונה כל היום. אבל לא להתייאש ולומר, אני לומד אמונה ואני חוטא. אז אפסיק ללמוד אמונה. אגב, גם הרבנים החרדים, שאומרים לא ללמוד אמונה, אלא ללמוד תורה. הם אומרים, אם אתה לומד גמרא וחוטא, אל תפסיק ללמוד גמרא, בגלל שאתה חוטא. את רבה, תלמד גמרא, גמרא, מזה יהיה לך כוח להתגבר על היצר. גם הם אומרים, כן. אנחנו אומרים שהעבירה מטמטמת דעתו של אדם. נכון. הרב אומר שהרב, בעורות התשובה הוא כותב הרבה, שבאמת העבירה חוסמת מפני ההשגות העליונות. נכון. אז איך יכול להיות בכלל מצב שבאדם מגיע לעמקות באמונה והוא חוטא? על זה נאמר ששאלו רבי מנחם מקוצק כשהיה ילד, איפה אלוהים? ענה, איפה שנותנים לו להיכנס. באופן עקרוני צריך יראת שמיים ולטפס ולטפס וכולו, אבל אחד זה לא הולך, אז לפעמים אין ברירה. ש יש על זה פסקאות באורות התשובה. אז הרב קוק הוא הביא על זה פתגם של חסידים. ומכן יש גם לא יתמן. כשלא יכולים ללכת, רצים. זה פרדוקס. כשאין כוח ללכת, רצים. ככה זה. אין לו כוח ללכת, יש לו כוח לרוץ. אז תעשה מה שאתה יכול. אבל בשביל זה לא הגיוני, אבל זה נקודת הכוח שלו. אבל אין לו אחיזה אחרת. זה כמו שאתה רוצה לחדור לתוך יעד מבוצר של האויב. אתה צריך למצוא נקודה שאתה יכול לחדור. למעלה, למטה, צריך למצוא, צריך לחדור. אתה לא יכול לעמוד בחוץ ולראות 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 כמו מלחמת העולם הראשונה שהיו בתוך התעלות וירו אחד על השני ומתו ככה מיליונים ואלוהים גם ממחלות. צריך למצוא מקום איפה לחדור. זה קין, הכל היה מלא דם. חז"ל אומרים, רש"י מביא, הוא לא ידע מאיפה יוצאת הנשמה. אז הוא פצע פה עד שיצא הנשמה. אותו דבר, המחנך, גם מחנך את עצמו, הוא לא יודע מאיפה להכניס נשמה. אז הוא מנסה פתח כזה, פתח כזה, פתח כזה. טלפון, כן. מה יש? כן. אני ילדה בבית ספר, כן. ואני, כל התלמידות בכיתה חילוניות. אמרתי, נו, ישר כוחר, שאת מחזיקה מעמד, במצב כזה, כל הכבוד. אבל מאיפה ייקח כוח? אמרתי לה, מן הבית. בבית כולם חילוניים. אני היחידה הדתייה. אז את באמת כזה, מין מרגלית טובה, כל הכבוד לך, וזה וזה. כן, אבל גם אני חילונית, ואני לא רוצה לקיים מצוות. יצא המרצע מן השק. אמרתי לה, זה, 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 קיר. אמרתי לה, ריבונו של עולם מחכה לך. היא אמרה, לא נכון. נמאס לו ממני כי חטאתי הרבה מדי. מצאתי את הפתח. אמרתי, לא נכון. הוא אוהב אותך, לא אכפת לו. אם היא כל כך אוהב אותך, אם תפסיק, אם תתנהגי טוב, הוא מוחק את הכל.
היא חייכה בצד השני של הקו. אגב, זה לא... אני המצאתי את זה, כל דבר אני לא ממציא. זה רבי נחמן כותב. צריך... אז אני מגשש, מגשש. אז לכן, יש דרך שיטתית. אבל פה מדובר על אחד ולא נורמלי. הוא לומד רב קוק, והוא מסתכל תועבה באינטרנט. אבל הוא כזה, מה נעשה? נגיד לו, אתה לא אמור להיות כזה, תעשה תשובה, והוא לא יעשה תשובה. אז צריך עוד יותר רב קוק, עוד יותר רב קוק, עוד יותר, משנה מי, ספר אחר, עד שיעשה תשובה. אנחנו יודעים שהוא משהו פה לא תקין, אבל זה מה יש. נכון. אבל זה אמרנו, אבל זה נקודת הכוח שלו. א', לא אמרנו שילמד כל היום אמונה. הוא ראש לגוף. אפשר תמיד לשאול שאלה, למה לא ללמוד 10 שעות אמונה, שעתיים גמרא? ראש לגוף, למה השם לא ברא בן אדם עם ראש 70 קילו, כמו חייזר, וכזה ידיים קטנות ורגליים קטנות, וכזה היה הולך, וזה עם ראש 80 קילו, גומר בבוקר אחד, שס בא בירושלמי, הכל, כל הראשונים, כל האחרונים, וזה, כל הציוד הזה היה כבד, וזה מוח קטן. אבל כל הציוד הזה הוא נצרח בשביל המוח הקטן. אין מה לעשות. אז אמרנו, ב', עוד דבר אחר אמרנו, הוא חייב לספק מגע בין הלימודים העליונים ובין לימוד הלכה. הוא חייב לומר, כן, עכשיו, מה יוצא לי מזה? עכשיו מה למעשה? עכשיו, איך אני מתרגם את זה במציאות? הוא אומר את זה בשתי הפסקאות. אם לא, זה כמו פילוסוף גוי, שמקשקש הרבה דברים, וזה לא. מה ראו מה בין בין חמי לבין חמי לבין בני? ודאי. כן, מי עוד רצה לשאול? גמרנו כל השאלה. כן, יש השאלה. ודאי יש חשש. אז מה אתה מציע? שיעשה חטאים ולא ילמד. אמרו לנציב, הרב יודע שהתלמידים בישיבה של כבודו מסתובבים עם בנות? זה לא בישיבה הזו, ישיבה אחרת של הנציב. הוא אמר, אני יודע. ואלה שלא לומדים בישיבה, לא מסתובבים עם בנות? אמרו לו גם, אם כן, מה חטאם? שלומדים תורה. אז יש לכבוד, ילמדו תורה, יפסיקו להסתובב עם בנות. ודאי יגידו. אז זה בסוגיה של מועד קטן, שהיה רב גדול, והיה מקולקל בענייני צניעות. מועד קטן תזיין וזיין, והחכמים לא ידעו מה לעשות. מצד אחד, זה חילול השם. מצד שני, הוא הרב שלהם, לא יהיה להם רב. לא ידעו מה לעשות. הגיע, לא זוכר מי, רבא בבר חנה, מארץ ישראל. אמרו לו, מה אומרים על זה בארץ ישראל? אמרו לו, אומרים כלום, אין שאלה. אם הרב דומה למלאך השם צבאות, ילמדו תורה מפיהו, אם לא, לא ילמדו תורה מפיהו, שנאמר, תורה, כי שפתי כהן ישמעו דעת, כי מלאך השם צבאות הוא, החרימו את הרב שלהם. לא נעים. אחר כך, מה? אחר כך,
אחד מהמחרימים היה חולה על ערש דווי, בא לבקר אותו הרב המוחרם. הוא ראה אותו, הוא חייך. הוא אומר, לא רק כשהחרמתם אותי, גם אתה עושה צחוק? לא, עושה צחוק. אלא כשאני אמות, בבית דין של מעלה, אגיד, לא נשאתי פנים אפילו לרב שלי. אחרי שהוא מת, הוא אמר לחכמים, עכשיו שהוא מת, תתירו לי את הנדר, את החרב. אמרו, אנחנו לא יכולים. מה זה? לא יכולים. לך לארץ ישראל, שם יש רבנים גדולים, יתירו. באו לרבי, רבי. אמר רבי, אין לי זמן. אמר לרב עמי, אני ממנה אותך, תבדוק, אם אפשר, תעשה. התחילו לדון, הגיע, לא זוכר מי, מבבל. כבר שנים לא ראינו אותך, ואתה על מה אתם דנים על זה? אמר, תגידו, רבי, שפחתו החרים הבן אדם וחכמים נגעו בו, נגעו בחרם, שם חברינו רב יהודה החרים ואתם תבטלו את החרם? אמרו, הוא צודק, שנים לא ראינו אותו, בדיוק הוא צץ היום. זה לא במקרה, החרימו. יצא בוכה, בא צירה, הקצה אותו שם. בעבר הברית, ומת. לפעמים, נכון, יש אלרגיה וזה, מת. רצו לקבור אותו, הביאו אותו למראה של חסידים, היה נחש, עשה מראה של דיינים, נכנס. אומרת הגמרא, למה? הרי הוא חטא. אבל הוא קיים מה שכתוב. מי שרואה שיצרו מתגבר עליו, ילבש שחורים, תתב שחורים, וילך למקום שלא מכירים אותו. ושם יעשה מה שהוא רוצה. למה? שלא יחילו לשם. וזה מותר, ודאי זה אסור. אבל אם אתה עושה עבירות ואתה תלמיד חכם, לפחות תעשה שזה לא יתגלה. שלא יחילו לשם. אז אם זה לא התגלה, איך ידעו? יודעים הכל. אבל הוא לא עשה את זה בגלוי. יש רב אחד כתב, אם תלמיד ישיבה חרדית רוצה ללכת לקולנוע, יהיה חילול השם שילבש כיפה סרוגה. אבל זה סותר את הגמרא. בגמרא כתוב, שאם יש לו כיפה סרוגה, שילבש שחורים. טוב, פורים, פורים. בישיבה אחרת. כן, כן, ברור. כן, כי זה מה שנותן לו כוח. זה נקודת הכוח שלו. אף על פי שיש בזה לא, היא חוסר היגיון. וגם זה, הוא גם לא יכול להבין את הרב קוק התום. אבל הוא מבין קצת, נותן לו כוח. היה בא חילוני אל הרב ציודה. חילוני מתעניין. היה מקריא מאורות הקודש. אבל אורות הקודש הוא התיר ללמד בישיבה רק בשורביו. אמרו לו, הוא אמר, אני לא מלמד, הוא מקריא. הוא מקריא אורות הקודש, איזה מעורר, איזה מין תשוקה פנימית. אבל מה אתה רוצה ללמד אותו? דברים שזה אסור, זה מותר. מה תגיד לו? אתה מחלל שבת, תשרף בגיהינום. שיענה לך, תשרף אתה בגיהינום. אני כבר נשרפתי פעמיים בטנק, אז סתום את הפה. אז מה תענה לו? זה לא השפה שהוא מבין. זה כמו אדם מדבר טורקית לאיטלקי.
הוא לא מבין על מה אתה מדבר. מה זה תלמיד שאינו הגון, שאסור להכניס לבית המדרש? אסור להכניס לבית המדרש, אבל אסור להעמיד אותו בבית. היה פעם בישיבת מרכז הרב, תלמיד, תלמיד, בן אדם ישב ולמד, חילוני. ראה אותו הרב צוקרמן, אמר לו, מה שאתה לומד אתה תקיים? לא, החוצה. הוציא אותו החוצה. בחוץ הוא אמר, עכשיו תבוא לבית שלי, אני אלמד אותך. לימד אותו, ונעשה תלמיד חכם, והבנים שלו, סיפורים, בנות שלו וכל דבר. בסדר, זה לא בית המדרש, זה הבית הפרטי שלו, אבל לא בבית המדרש. אלא מה? אתה אומר, פה זה בית מדרש. בסדר. אז ודאי אם יש תלמיד, הוא גנב והוא רוצח כל יום פעמיים. אז חבל, מה אתה רוצה, הוא רוצה לו. אנחנו כולם אנשים טובים. וזה. פעם שאלו את הרב ציודה, מה לעשות עם מי? זה בחוברת. גדול שימושה. גדול שימושה. אדם הוא חוטא בחטא הברית, מה יעשה? אדם, הרבה בני אדם, אומר מה, ירבה באהבת ישראל. זה יכולתי לנבא מראש, שזה מה שהוא יענה. לא, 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 יתרגש מזה. אז הוא חוטא, כמו שבגן אומרים, יש לך עבירה, ננה, אסור לעשות עבירה. אבל מה, לא, לא, רוצה לזרוק מהישיבה כל מי שעושה עבירה. יש ישיבות, לא פה, תישאר ריקה. לאט לאט, יהפכו לצדיקים, סבלנות. אנא לא לספר בשידוך לבחורה כל הדברים המגעילים שעשית ואתה עושה. אנא לא לספר. וגם אחרי החתונה. אבל יש גניבת דעת. אמרתי לה אותו דבר. בסדר? אז אני לא רוצה אותה. לא, לא שבין. טוב.